שאני מאוד התחברתי אליה, כתבת שהיית במקום של קורבנות. עכשיו, אני מאוד מתחבר לזה כי אני גם כתבתי ספר ביום שהחלטתי להפסיק להיות קורבן. אז אני מכיר את המקום הזה של הקורבנות ושל המסכנות ושל כמה שזה משפיע עליך וכמה שזה, באמת כמו שאתה אמרת, הכל בראש. שאתה חושב שאתה מסכן, אתה חושב שהמצב שלך קשה, אתה חושב שאתה לא יכול לצאת במקום שאתה נמצא בו. ואני רואה אנשים, גם אנשים באים אליי, פונים אליי, התלמידים שלי, המתאמנים אצלי, פונים אליי ואומרים לי, זה בכל הגילאים, זה מדהים לראות את זה בכל הגילאים. מגיל 18-17 עד גיל 50-60. הם נמצאים באיזה מקום בחיים שלהם שקשה להם לצאת ממנו. הם נמצאים במקום של קורבן שהם מאשימים את כל העולם בבעיות שלהם, בצרות שלהם, במקום להפנות, לא אצבע מאשימה, אבל במקום לכוון את המטרה אליהם ולהבין שהם צריכים לעשות את השינוי. לא יעזור שתתלוננו על האחר, לא יעזור שתתלוננו על המדינה, על המצב, על המשפחה, זה לא יעזור. אם אתם לא תעשו שינוי בעצמכם, שום דבר לא יעזור.